שלום לכם. הנה עוד אחד מסימני הזמן. נאום בכורה של חברת כנסת חדשה מעורר התרגשות גדולה ברשת ונצפה על ידי מאות אלפי אנשים. מה במרכז הנאום? וידועים סנסציוניים, חשיפת אסירים עלומי שם? ממש לא. שיעור תלמוד. בארמית. זה מה שקרה עם נאומה של חברת הכנסת רות קלדרון, מהראויות ומהמרתקות שבנבחרותינו החדשות, וזאת ממש לא אמירה פוליטית. דוקטור רות קלדרון חוקרת תלמוד מקימת בית המדרש החילוני אלמה, עם המחוללים של מה שאולי יכונה בעתיד מהפכת ארון הספרים, וזאת בדיוק הסיבה שהיא מכעיסה את הפלגים החרדים ולא רק אותם. שלום רות. שלום חברת הכנסת קלדרון. שלום אדוני. אנחנו נצטרך להתרגל לדבר. את התרגלת כבר? לא. עדיין לא. אוקיי. בוא נתחיל מהנאום. בסדר? קודם כל, באמת, העניין שהוא מעורר, אני מתאר לעצמי, גם מפתיע אותך. מאוד, מאוד. תגובות מכל העולם? כן. הרב של חב"ד בציריך. כן? היה מאוד מבסוט מהנאום. וואלה. באמת דברים מדהימים. שרים, מבקר המדינה, רבנים, ראש הישיבה של שילה התקשר הבוקר. הרב פרומן, מורי, מאוד, מאוד מרגש. אוקיי. נפתח לאותם מתי מעט שעדיין לא נחשפו, כי זה רץ ברשת גם ויראלית. זה יפה. דווקא בחרתי, למרות שהתקשיתי בבחירה, בחרתי קטע מסוף הנאום שלך. את נושאת תפילה קצרה, שאת אומרת שחיבר ידיד שלך, נכון? חיים היימס, כן. אוקיי, אז הנה התפילה ונמשיך ממנה. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואימותינו, שאצא מהבית הזה כפי שנכנסתי אליו, שלמה עם עצמי ועם הבריות. מי ייתן שמעשיי יהיו לטובת כל תושבי מדינת ישראל, ושאפעל לתקן את החברה אשר שלחה אותי למעון זה, ולהשכין שלום צודק בינינו ועם שכנינו. מי ייתן ותמיד אזכור שאני שליחת ציבור, ועליי להקפיד על ניקיון כפיים ולב. מי ייתן ואצליח ונצליח בכל מעשי ידינו. ואני מוסיפה ברכה קטנה לסיעה שלי, יש עתיד. שנשמור על התרבות המיוחדת של אחווה ושיתוף. שנשאר מאוחדים, שנשאר במליאה. ושנזכה לממש את החלום ולשנות לטוב. תודה רבה. אוקיי, אז קודם כל, כמובן שהמילה הבולטת ביותר בכל הנאום הזה היא אימותינו. נכון? העובדה שאת מוסיפה לנוסח המקובל, אלוהינו ואלוהי אבותינו, את המילה אימותינו. מעניין, חיים היימס כתב, אלוהי אימותינו ואבותינו, וכשהעתקתי לכתוב את זה במקלדת, יצא לי אבותינו, כי אני רגילה, והוספתי לי אימותינו. היו עוד רגעים מעניינים בנאום, ביניהם הרגע שבו היושב ראש, שהוא איש ש"ס, כן. מתערב לך בנאום. ובעצם מציע פרשנות, את נתת פרשנות למילה... נחומי, לשם של הרב, שפירושו אהבה. ואמרתי שאהבה בא מרחם, והוא רצה להוסיף שזה גם, איך אומרים, המספר של רמ"ח איברים, כן. שזה היפוך אותיות כן. של רחם. כן. זה מה שנקרא חידש. אני אהבתי את זה שהוא משתתף. היו כאלה שטענו שהוא ניסה להראות לך, זה להפך, זה אנחנו כאן, זה כאילו הוויכוח הוא על מי הוא בעל הזכות לפרשן. אני לא הרגשתי, תסתכל בעצמו, זה לא היה בלהצבן, זה היה איזה יופי, לומדים תורה. ובכל אופן, יש לחץ מהנאום הזה בחוגים חרדיים. כיכר השבת, זה אתר חרדי מרכזי מאוד, כותב, הגענו לזמנים טובים. אני עושה פרפרז על מה שהם כותבים. הגענו לזמנים טובים שאוכלי נבלות, מן הסתם מתכוונים לטרפות, לומדים גמרא בכנסת. בעצם את עשית משהו שאפילו אנשי ש"ס לא עשו אף פעם. במרכז הנאום הזה, למדת סיפור, עשית מדרש על סיפור מהתלמוד. אז נדמה לי שזה מלחיץ יותר את החרדים. קודם כל, עשיתי פשוט מה שאני יודעת לעשות. זה לא איזה חישוב מה לעשות. זה מה שאני יודעת לעשות, ככה אני יודעת ללמוד וככה אני יודעת לדבר. לפעמים קל יותר לאדם חילוני ללמוד תלמוד מאשר לאדם דתי, כמו שקל יותר לימין להחזיר שטחים מאשר לשמאל. זאת אומרת, אם ש"ס היו עומדים ומלמדים, היו אומרים להם שהם, כמו שאולי אומרים לי, אבל אני פחות נחשדת כמחזירה בתשובה.
דיברתי היום עם האדם הזה שכתב את זה בכיכר השבת. יעל דן חיברה אותנו ברדיו. ושמעתי דבר הרבה יותר מורכב שהוא אומר. זה לא רק אין לכם מקום בתורה. הוא אמר, אנחנו נמצאים בהתלבטות איך להתייחס לתופעה הזאת. אנחנו נבוכים. אנחנו חוששים שרוצים להכחיד את התרבות החרדית. וזה חשש מאוד רציני, וחס וחלילה, אם תוכחד התרבות החרדית, עוד פעם, כמו שעשינו אחרי הגולה, כשהקמנו את התרבות הציונית הישראלית, והכחדנו בעצם את היידיש, ואת הלדינו במשפחה שלי וכו', את הטעות הזאת אני נורא מקווה שלא נעשה שוב, אני מבינה ממה הוא פוחד. עוד מוטיב שהיה מאוד בולט בשבילי בנאום שלך, דיברת על הורייך, ודיברת עם קשר אליהם או בלי קשר אליהם, כבת לדור שאת בת שלו, שייכת אליו, על סוג של רעב שאיתו גדלת. תפרטי קצת. גם אמרתי שאני לא קיבלתי תלמוד מהבית, ולכן קיבלתי תלמודים של סבים של חברים. כן, שהוא במקרה יושב ראש התנועה. יש לי תלמוד אחד מסבא שלי יורם יובל חברי, שקוראים לו ישעיהו ליבוביץ'. תלמוד קטן שחור לעיניים חזקות, מסורתי, ותלמוד אחד באמת של סבא שלי יאיר לפיד. מהודר וגדול. שטיינזלץ, מאיר עיניים, מתורגם לעברית. זה לא פשוט לקנות סט של תלמוד, זה בדרך כלל יורשים את זה. או מקבלים לחתונה, אבל קיבלתי חצי לחתונה. זה היום במבט לאחור, את ככה מצליחה לראות את הרעב הזה שהיה קיים שם, או שממש כנערה את רוצה להגיד לי שהרגשת חסר? לגמרי, לגמרי. כנערה, בערך בגיל 11-12. מה הרגשת? הרגשתי איזה סוג של געגוע, איזה סוג של כמיהה, איזה סוג של סקרנות גדולה לעניין הזה היהודי, שבבית לא כל כך היה נוכח, אבל הרגשתי, אתה יודע איך אנחנו, לא מה שההורים אומרים, אבל אנחנו יודעים מה באמת הם מכבדים. בעיקר אנחנו יודעים את זה. מה שהם מנסים להשתיק, אבל קיים. או שאפילו לא, אין להם מילים לזה, אבל קיים. הרגשתי את זה מאבא שלי וגם מאמא שלי. והלכתי לחפש וחיפשתי, זה היה שנות ה-60-70. לא היה כל כך איפה ללמוד. לא היה אינטרנט, לא היינו חשופים לידע. כבת 11-12 הלכת וחיפשת? כן, הלכתי לבית כנסת. אני זוכרת שהייתי הולכת לירקון ועושה קבלת שבת לבדי. אמא שלי חששה שאני חוזרת בתשובה וככה, שאני אברח, כאילו לא יהיה... שתתנתקי. אתנתק מהתרבות של הבית, אבל בכלל לא הייתה הכוונה שלי. חיפשתי את הדבר הזה שמזין, שמשביע. ומצאתי חתיכות קטנות. אתה יודע, קצת בבית ספר פתאום המנהל החליף איזה מורה שילדה, אז הוא לימד אותנו תלמוד סמסטר. ונורא מצא חן בעיניי, או היה איזה בובר אחד. אז תנסי, כן, היה איזה בובר אחד, נכון. לא, אתה יודע, שנתנו לנו פתאום לקרוא. כמו ציפור, מהחתיכות שמצאתי עשיתי לי. אז תנסי בעיניים של האישה הבוגרת לחזור ולנתח את הילדה של גיל 11-12. לא מעט ילדים עוברים איזשהו קטע כזה של חסר כזה או אחר בגיל הזה, אבל אני חושב שלקחת אותו יותר מצד אחד יותר רחוק, גם לקחת אותו לדרך חיים. מה באמת היה חסר לך? יהדות. מה? חסר לך הפן הפרקטי של היומיום, של הטקסים, או הפן של אמונה שלמה באלוהים, או החיבור לשורשים? כי ילדה בת 11, מה חסר? אני אנסה להגיד, קודם כל, מה שלמדתי מזה מאוד עמוק, זה שבני אדם, בני 11, צריך לקחת אותם מאוד ברצינות. הרבה פעמים אומרים לנו דברים שהם חושבים ב-11, 12, 13, ואנחנו מרגישים כאילו הם רק בפרומאים, אבל הרבה פעמים ראיתי שאנשים ממשיכים כל חייהם את האינטואיציה, כי דווקא יש לך המון זמן לחשוב כשאתה ילד קטן. ואתה גם לא לוקח דברים כמובן מאליו. נכון, ואנשים עוד לא יושבים, נכון. אני מזכיר לי, סליחה שאני מתערב לך ברצף, אבל אני רוצה שתמשיכי משם שאני, בגיל צעיר מאוד, חשבתי מחשבות, ואז סימנתי לעצמי אותם בראש, ואמרתי, כשתהיה גדול אתה תחשוב הפוך, אבל עכשיו אתה צודק. באמת? כן, ועד היום אני זוכר את זה. אוקיי, אבל אנחנו חוזרים אלייך. גם לילדים שלנו, כי אני מאוד מקשיבה ולוקחת ברצינות, כי הבן אדם מגיע כמעט לעשייתו. אז מתוך שלוש האופציות האלה, או אחרות, מה היה חסר לך? מה שהיה חסר לי זה עומק, איזו הרגשה שהייתי בצופים, והייתי בבית ספר, בים, אתה יודע, מאוד מיינסטרים, תל אביבי, שכונה. הרגשתי שזה לא יכול להיות שזה הכל. אני חושבת שהיה איזה אי התאמה בין הבית, שההורים היו יותר אירופאים
דוברי שפות אחרות וקוראי ספרים אחרים, והחוץ, בית הספר והצופים היה מאוד ישראלי. אז הרבה פעמים כשיש איזו אי התאמה, שם גדלה איזו אינטגרציה. הרגשתי שיש להורים שלי אפילו איזה משהו עמוק אני חושב שהבולגריות, המוצא הבולגרי של אביך, איננו בלתי קשור לזה, נכון? מאוד, נכון. נכון, אני יודעת פחות או יותר מה קיבלתי מאמא ומה מאבא, אבל מאבא ומהתרבות הבולגרית הספרדית, ספרד מה שנקרא, עכשיו שאני נוסעת לטורקיה, לאיסטנבול, יש שם קבוצה שאנחנו לומדים איתם, הם קוראים לזה ספרד. ספרד זה אופציה יהודית מאוד עמוקה ומרתקת בעיניי, שהיא נינוחה מאוד, סימפטית מאוד, חיובית מאוד, לא עובדת מאשמה ובושה, אלא עובדת מכבוד ונאמנות. וגם לא עובדת דיכוטומית, זאת אומרת, או שאתה דתי או שלא, אלא מדובר על רצף. וגם לא או שאתה, נגיד בטורקיה, או שאתה יהודי, אלא אתה יהודי טורקי. היה משהו באמת בספרדיות הזאת שהיה ברור. קודם כל שאנחנו יהודים. הדבר ראשון אנחנו יהודים. עכשיו זה שאנחנו לא היינו, אבא שלי לא כך ידע את המקורות, זה העניין. היה לו פתגם שהיה אומר, מי שטורח בערב שבת, הוא בסדר גמור. הוא לא היה סגור על הסיומת. אז זה היה נורא מצחיק. המון ציטוטים שלא מלווים אותך, נכון? הוא היה, כן, המון. הוא היה איש מאוד נפלא, והיו לו ביטויים כל כך מלאי הומור ולא קונבנציונליים. כן, פעם חבר שלי קרא לתינוקת שלו, שנולדה הגר. אז אבא שלי אמר לי, רותקלה, איך קוראים לילדה על שם זונה? אז אמרתי, אבא, הגר לא הייתה זונה, היא הייתה אשתו של אברהם. אז הוא אמר, בתנ"ך הבולגרי הייתה זונה. זאת אומרת, זה לא בא מבית של בקיאות, אבל הרגשתי שזה אהבה עצומה ושיש שם משהו גדול. ומאמא שלי הרגשתי איזה סוג של רליגיוזיות חסידית כזאת. גם כן של אישה חילונית, אבל כשהאחים שלי היו במלחמה ביום כיפור, אחד בסוריה ואחד במצרים, ראיתי אותה מתפללת. מין תפילה אישית כזאת, והיא הייתה אומרת לי בגות, אלוהים אהוב. כי היא ממוצא יקי הייתה. כן, כן. גליציאני בגרמניה. כן. אז אני חושבת שהיא ההלימה בין הבית הזה, שגם הוא מצחיק, כי יקים ובולגרים זה מין קרקס כזה. זאת אומרת, זה דבר, בשכבה אחת זה ההבדל בין הבית לחוץ, או האופציה הביתית הבולגרית והיקית, ובשכבה השנייה זה החיבור של הבולגרי והיקי, שזה סוג של שני ניגודים. כן, לאכול, כאילו, בשביל אמא יקית, לאכול ליד אבא בולגרי. זה היה מאוד, אבל זה היה עשוי בהרבה הומור. אני רוצה לסמן כאן מילה שחוזרת גם בנאום שלך, וגם בדיבור שלך הרבה רליגיוזיות. האם הדרך שאת מציגה ואת מהמחוללים שלה בגל של 20-25 השנה האחרונות כאן בארץ של לימוד חילוני, היא מאפשרת גם רליגיוזיות, או שהיא נשארת אינטלקטואלית. אנחנו נפגשנו בהיסטוריה שלנו על ליאונרד כהן, ולנרד, כמו שאתה אומר, והוא ביטוי... אצלנו בבולגריה קראו לו לנרד. והוא באמת אחד הקולות המובהקים של רליגיוזיות חילונית. תראה, רליגיוזיות, כלומר דתיות, הכישרון, האוזן לדתיות, זה דבר מולד. יש לי ילדים כאלה וילדים כאלה. זאת אומרת, יש תכונת אופי של נטייה לחפש את המופלא, את הגדול. כישרון, או כמו במוזיקה, יש אנשים ששומעים יותר טוב, אנשים ששומעים את הקולות האלה של דתיות, ויש אנשים שהם לגמרי רציונליים, זה פשוט לא, זה לא טוב או רע, זה פשוט נטייה אחרת. יש לי ילדים, יש לי ילדה מאוד רציונלית ויש לי ילדה רליגיוזית. אז אני הייתי ילדה רליגיוזית. כן, אז נגיד כשהורייך נפטרו. כן. היה לך חשוב שיהיה אלמנט יהודי שם? ברור, כל החיים שלי הם יהודים. העדשה שבה אני רואה את החיים, את העולם, היא עדשה יהודית. אבל איך לעשות אבל ואיך לעשות קבורה? הרי זאת השאלה. אז עשינו קבורה יהודית לעילה, אבל לאו דווקא בחברה קדישה. אוקיי. או, אתה מבין, או לא כל כך, או שבעה, כמובן שעשינו שבעה. אי אפשר לחיות, לא היה עולה על דעתי. לעבור את האבל בלי שבעה. אבל לא שבעה שמישהו בא ואומר, אוקיי, עכשיו אנשים לצאת, הגברים לעמוד ולהתפ... שבעה בדרכנו. שבעה שמתורגמת לתוך ערכי החיים שלנו. ונגיד, כשאמרת בעוד צומת חשוב של החיים שלך, של גירושים, גם שם היה אלמנט יהודי? ברור. כי הדיבור הוא שדווקא המקום של גירושים הוא מהמקומות היותר חשוכים במסורת היהודית.
גירושים קודם כל לא מדברים עליהם הרבה, והמון אנשים שמתגרשים, אני חושבת חסרה להם שפה לחוות את המהלך הזה שהוא מאוד קשה בתוך החיים ומאוד עוצמתי. בגירושים שלנו, כמו בחתונה שלנו שכתבנו כתובה בעצמנו ובעברית, היה לי חשוב לכתוב גט בעברית ולתת אותו למי שהיה בעלי, ולשמחתי ברבנות בתל אביב סידר לנו את הגירושים, אם כך אומרים, כן. איש חרדי חסיד. שאלתי אותו אם זה בסדר שגם אני אתן גט. הוא אמר בסדר. ואז אמרתי לו, אתה מוכן להגיד בבקשה את אותם דברים שאמרת כשהוא נתן לי? אז הוא אמר בסדר, ואמר את אותם דברים, ואני נתתי, וזה היה בשבילי מאוד משמעותי. כלומר, זה בעצם דתיות אנרכיסטית, או לאו דווקא דתיות, יהודיות אנרכיסטית. הסמלים מאוד אהובים עליי, רובם. התוכן שאני יוצקת לתוכם הוא תוכן שאני מאמינה בו. ושוב, לכן אגפים מסוימים בעולם החרדי יותר פוחדים ממך, כי אומרים, היא לא אפיקורסית להכיס, היא מכירה את הכלים, וזה כמו שהם יותר פוחדים, או יותר חשים טינה וכעס היסטורי כלפי הרפורמים, מאשר כלפי אנשים חילוניים. נכון, אבל שוב אני אומרת לך, כשדיברתי עם האדם הזה היום, מה שאני שמעתי יותר, אולי אני לא שמעתי נכון, זה סקרנות ומבוכה איך לאכול אותנו יותר מאשר איזו שנאה נחרצת. מתי יאיר לפיד התחיל לנסות לשכנע אותך בו איתי? בערך לפני 7 שנים. וואלה. הוא כתב פעם בטור שלו את ממשלת החלומות שלו. כן. כשאף אחד עוד לא חשב שהוא ילך... אני לא עלה על דעתי שהוא ילך לפוליטיקה. הוא כתב אז הוא כתב אותי בתור שרת תרבות. וכן, אז החמיא לי וזה. למה לא? היה נחמד. ואז למדנו ביחד לספר שלו על גיבורי התנ"ך. והוא היה בוועד המנהל של אלמה, והוא היה מלמד אצלנו בסליחות. היינו חברים, לאט לאט יותר. ואז באיזשהו שלב הוא אמר, את באה איתי. אמרתי לו, יאיר, אני לא בנויה לזה. זה אפילו לא... כאילו, אני נורא מעריכה שאתה הולך, שאנשים טובים הולכים לפוליטיקה, מוכרחים ללכת לפוליטיקה, אבל אני פשוט לא בנויה לזה. ועברו השנים, וגם אני הופתעתי, אבל באיזשהו שלב הבנתי שאם לא נפרוץ את תקרת הזכוכית הזאת, התנועה של ההתחדשות היהודית תמיד תהיה תקועה בפקידים. פעם אחת בכיתי מול פקיד משרד החינוך, פשוט מהעוול, מהחילול השם הזה, מהרוע, במצח נחושה. הם כל הזמן היו מעיפים אותנו, את כל התנועות החילוניות והפלורליסטיות, ונותנים את כל המשאבים רק לחרדים ודתיים, לעצמם. והרי זה כסף מדינה. למדתי שם, פשוט פרצתי בבכי. ואז אמרתי לעצמי, מישהו צריך להיות שם. אבל אז לא חשבתי שזה יהיה אני. נבדוק איפה תהיי, ונשאל גם עוד 2-3 שאלות פוליטיות רגילות, אחרי ההפסקה הקצרה שנעשה עכשיו. בסדר? בסדר. מיד נחזור. שוב שלום לכם ותודה שאתם איתנו. אנחנו עם חברת הכנסת החדשה מאוד, רות קלדרון. כמה שאלות פוליטיות בקצרה, רות, חברת הכנסת קלדרון. פוליטיות לוקח לי זמן, אז... אוקיי. האם הגעת לכאן על טוסטוס? כן. כן. לא, זה אקט פוליטי מובהק. לא תרדי מהטוסטוס עכשיו כשאחריות האומה על כתפייך? בתל אביב לא. בתל אביב לא. בסדר. תגידי, בתוך הברית המדוברת כה, יש עתיד והבית היהודי. האם את מסכימה לניתוח הבא, שכשהולכים על הברית הזאת, אומרים, השוויון בנטל חשוב יותר מאשר השלום עם הפלסטינים? אני לא חושבת. אני חושבת שהיום... לא, אבל האם הברית הזאת, זה מה שהיא אומרת? כי הרי ברור שלשלום עם הפלסטינים, או למשא ומתן רציני על 2 מדינות לשני עמים, כן. אי אפשר ללכת כשנפתלי בנט יושב בקואליציה. אני לא חושבת כך. אני חושבת, 2 מדינות לשני עמים, והחזרת שטחים חוץ מגושי ההתיישבות הגדולים, זה המצע שלנו, וזה הדרישות הקואליציוניות. אם בנט הולך איתנו, הוא יודע מה כתוב שם, והוא יודע מה שאומרים לו. אני חושבת שיש כאן סיכוי, תראה, השוויון בנטל, קודם כל בשלום, אני חושבת שאין כבר הבדל נורא גדול בין ימין ושמאל. כולם רוצים שלום, ואני חושבת שכולם מבינים שהברירה הטובה למדינה יהודית זה 2 מדינות לשני עמים. אני חושבת, חוץ באמת צדדים רדיקליים שרוצים מדינת כל אזרחיה, אני מאוד רוצה מדינה יהודית. אוקיי. כן, אני מבין שזה כבר ברור בשלב הזה של שיחתנו. כן.
העניין של שוויון בנטל זה לא העניין של גיוס חרדים. זה באמת העניין, אנחנו לומדים עכשיו במפלגה, לומדים כלכלה ולומדים ביטחון ולומדים חינוך ולומדים חברה. בכלכלה אני נדהמתי ונבהלתי להבין איפה אנחנו נמצאים. אם לא ייכנסו מהר לתוך עולם העבודה, גם הערבים וגם החרדים שכרגע לא נכנסים בצורה שוויונית לעבודה ותשלום מיסים, אנחנו פול ספיד לתהום. ובמובן הזה, הרעיון שיש שירות לאומי, אזרחי וצבאי משותף, שהוא גם מקום להיכרות ולאיזושהי סולידריות בין כל אזרחי המדינה, גם ערבים, גם חרדים, גם חילונים, לתוך עולם העבודה, הדבר הזה נראה לי גם איזה יסוד כלכלי מציאותי כדי לחיות, וגם איזה מסד שאפשר ממנו להגיע לשלום. אני חושבת על שלום, אני לא מדינאית גדולה, כן. אני מאוד מאמינה בדרך של הרב מנחם פרומן. אני חושבת שדווקא יש סיכוי לשיחות שלום מתוך טקסט יהודי וטקסט מוסלמי, מתוך הקרבה הזאת, כשאנחנו דתות מזרחיות קרובות שיצאו באמת משורש אחד, בעיניי יותר יש סיכוי לזה מאשר להר כגיגית דמוקרטי אמריקאי מבחוץ. יכול להיות שאני תמימה, אני מאמינה בזה. ולכן אנשי בנט, חלקם, המפלגה הזאת בנויה משני חלקים שונים, יכולים להיות שותפים למהלך לשלום. אני, מאחורי השאלה הכאילו טקטית הזאת, כן. אולי לא טקטית, אולי יותר אסטרטגית, גם מסתתרת איזושהי חולשת דעת שלי, אני מודה, כן. והיא שתמיד כשאני רואה סיטואציות אוטופיות בתוך החיים הפוליטיים, כן. ליבי הזקן נחמץ. כשאני רואה את אובמה מושבע, ויש משהו רליגיוזי, הנה חזרנו למילה הזאת, בסיטואציה, נכון. אני אומר, האכזבה לפתח רובצת כבר. אתה מכין את עצמך. כן. ככה זה, איכשהו ההסתכלות האוטופית, ואפילו כשאני רואה את הרגע המרגש שלך בנאום, ושל עוד חברי כנסת שנאמו נאומים מרשימים מאוד, מכל הסיעות, ואני אומר, אוקיי, עכשיו צריך לתרגם את זה לסחר מחר, ושם תהיה התרסקות, אולי אני מעדיף שיבוא מישהו שאין לו חזון אוטופי. אני לא מצפה ממנו. תראה, אני לא חושבת שצריך לעבור לסחר מחר. צריך לעבור לעבודה יומיומית של common sense, לשבת בוועדות ולעבוד נכון, ולשבת במליאה ולדבר נכון, ולהקשיב מה בן אדם אומר ולנסות לעבוד ביחד. אני לא חושבת שהדרך היחידה לעשייה פוליטית היא סחר מחר. אני לא חושבת כך. ושמעתי את רובי ריבלין ופואד בן אליעזר, כשקיבלו אותנו ועשו לנו 48 חברי כנסת חדשים, לימדו אותנו דברים, הם אמרו לנו, תשמעו, אנחנו לא ראינו דבר כזה בחיים שלנו. לא היה דבר כזה. לא היה דבר כזה שמבקשים הזמנות לסבים וסבתות, כן. כי לא היו סבים וסבתות לחברי כנסת, ולא ראינו כמות כזאת, וראיתי את התקווה אצלם, והם לא חייבים. אני מרשה לעצמי להוסיף, גם לא ראינו ושוב, זה לא עניין סייעתי, לא ראינו את האיכות הזאת. בלי לפגוע באף אחד, לא ראינו את הגיוון הזה ואת השפה הזאת. אנשים גם שלא באו מפוליטיקה, אלא באו מעשייה, וכל אחד יודע משהו לעשות, והוא רוצה לעשות את זה טוב. אני מאמינה, אנחנו המבוגר האחראי. ואני מאמינה שאם יעל גרמן ואנשים שהיו ראשי עיר יעבדו בניהול מוניציפלי, הם יודעים מה לעשות. ואנשים שעבדו בחינוך, הם יודעים מה לעשות. אז איפה את עבדים? אני מקווה לעבוד בתרבות ובחינוך, במקומות שאני יודעת, בשאלות של זהות, בשאלות של... את מגיעה, העבודה האחרונה שלך לפני הכניסה לפוליטיקה הייתה בספרייה הלאומית. כן, אני מתגעגעת אליה. אוקיי, את עוד תתגעגע אליה הרבה. אבל תנסי לתת קצת יותר תוכן לנושא הכללי של תרבות. תסמני מטרות. מטרה אחת שהיא חלום שלי, אחרי לקבל משאבים שווים להתחדשות היהודית הפלורליסטית והחילונית, היא השידור הציבורי. אני חולמת, ואני מאמינה שאפשר להגשים את זה, שיהיה פה רדיו באיכות שיכולה להיות בישראל, שמפוצצת בכישרונות, ושתהיה פה טלוויזיה ממלכתית מפוארת. אני לא בדיוק מבינה איפה זה תקוע, ואני מאמינה שבעבודה עקשנית ויומיומית וחרוצה אפשר לפתוח את הפלונטר הזה. אז הנה סימנת כאן תחום פעולה. ולסיום, התוכנית הזאת משודרת מטבע מאופייה, בדרך כלל, שידורים חוזרים, לא מעטים. צופה שרואים אותך עוד שנתיים, כלומר ב-2014, כן. 2015, ואומרים, אני רוצה לבדוק את קלדרון אם היא עמדה במה שהבטיחה או לא. כן.
מה הם צריכים לשאול את עצמם באותו רגע? עוד 2 מהיום. מה ייחשב בעינייך להצלחה? מה ייחשב ככישלון? את יודעת מה ייחשב ככישלון? מה שיחשב ככישלון יהיה אם באמת ימשיכו להיות כספים מחולקים בצורה לא הוגנת לסוג כזה או אחר של יהדות, גם אם זה יהיה רק לחילונים, מבחינתי זה יהיה כישלון. יהיה כישלון בעיניי אם באמת התרבות במרחב הציבורי לא תהיה יותר מעוררת גאווה בשביל כל האזרחים בישראל. יהיה כישלון בעיניי אם באמת ההדרה הזאת של חברי הכנסת הערבים והאזרחים הערבים לא תהיה יותר רגישות ויותר נדיבות ומחשבה רצינית על מה אפשר לעשות ביחד ולקבל מהם. ואישית. גם בחרדים. לבנות איזשהו גשר של כבוד. הרי הם לא אנשים לא רציניים. יש שם תרבות רצינית, לקבל ממנה משהו ולא אישית. להישאר אני. להישאר פשוטה. לעמוד לא להיעלב. כלומר, לזכור אצל מי אני עובדת ומה הפרויקט שלי. חברת הכנסת רות קלדרון, אני מאוד מודה לך על השיחה הזאת. תודה רבה לך. אני מאחל לך הצלחה רבה. הלוואי. אמן. תודה רבה לכם על הצפייה. להתראות.